מזה שנים שהניתוח לעיצוב האף ניצב במקום מאוד גבוה ברשימת הניתוחים הפלסטיים השכיחים ביותר. והאמת, זה ממש לא מפתיע. האף שלנו יושב במרכז הפנים, להתעלם ממנו אין סיכוי, והצורה שלו משפיעה על כל המראה החיצוני. ניתוחי אף הם ניתוחים שהרבה פעמים מתבצעים בגילאים מאוד צעירים, נכון? נכון, אנחנו מתחילים לנתח אפים אצל בנות בגיל 16 ואצל בנים בגיל 17. מאחר והאף מסיים את הגדילה שלו. זה הגיל הסביר, אבל גם אז אני בודק בפרטנות כל מקרה לגופו. יש ילדות בנות 16-17 שהן רזות וצנומות, ואתה רואה שעוד לא גמרו את הגדילה שלהן, ויש כאלה שבגיל 15 כבר יכולות להיות נשים מלאות. נערה בגילי 16-17 יודעים מה הם רוצים? יש כאן באמת בעיה. א', הם חייבים לבוא עם ההורים. הדבר השני, אתה צריך למשש את הדופק. תוך כדי שיחה, אתה רואה את הבשלות שלו, או חוסר הבשלות שלו. ברור שאם מישהו בא עם כל מיני דרישות לא הגיוניות, אני רוצה אף כזה, ואפילו מחזק את זה בתמונות שהוא מביא איתו, זה לא המקרה שננתח. מה זה אומר? זאת אומרת שאני לא משנה אפים, אני מעדן אותם. כשאתה בודק אותו, אתה קובע תוך כדי התבוננות איזה פריטים באף לא תקינים ואפשר לשפר, וזה מה שאתה עושה. השורה התחתונה צריך להיות אף יפה, טבעי, מתאים לפנים, ובעצם בנוי מאף המקורי שלך. איך מחליטים בגיל 16 שרוצים לעשות ניתוח פלסטי? זה בא מהערות של אחרים, מבטים. אתה גם מסתכל על עצמך, חושב שאולי משהו לא בסדר. אתה מרגיש כאילו שאתה שונה. הערות של ילדים, זה כואב. על איזה גיל אנחנו מדברים? 8. ילד צוחק, יש לך אף של מכשפה, את נראית מכוערת, זה מפריע. ובאמת היה לך אף של מכשפה? כן. כן? כן. מה, כל כך נורא? כן. הייתה לי גבעה כאן, כי לא הגזמתי, אבל הייתה לי גבעה, והאף ירד למטה, והיה לי כאילו סחוס כפול. היה לי פנים גם מאוד קטנות וצרות, ופתאום האף לא התאים, אבל רציתי את זה מאוד. אף זה אחד הניתוחים הכי מורכבים שיש. יש בו עצמות, יש בו סחוסים, ואם אתה נוגע בדבר אחד ואתה לא משלים אותו בפריטים אחרים שצריך לתקן, הוא ייראה מלאכותי ולא טוב. יש אנשים אבל שכל מה שמפריע להם זה הנחיריים. נחיריים אפשר לשפץ? אם רק הנחיריים רחבות, בהחלט אפשר להקטין אותם, כי זה חלק שולי מהמבנה הכללי של האף. אפשר לראות את הדברים בהדמיה? הדמיה זה אחד הדברים שנכנס כטרנד, ולדעתי הוא פסול. הסיבה לכך שנורא פשוטה, מחשב זה גולם. אתה צריך לתת לו נתונים, הוא יאבד את הנתונים וייתן לך את התוצאה. אבל איזה נתונים יש לנו לפני הניתוח? אני לא יודע כמה סחוס, כמה עצם, מה ההתנהגות של הרקמה הרכה. כל הדברים האלה בסופו של דבר נותנים את התוצאה הסופית. המנתח זה 70%, 30% זה הרקמה. מה שכן אני עושה, אני מסרטט איזה פגמים אני חושב שצריך לטפל, איזה תוצאה אני רוצה להשיג, ולהביא אותו להבנה איזה אף בערך יתקבל בסוף הניתוח. הגענו לחדר ניתוח, מה קורה שם? בחדר ניתוח מתחילים מסימון. אם יש גוונון, כמה להוריד מהגובה של האף, מה אני מעדן, ואז מתחילים. שמים טמפונים באף כדי שלא יהיה דמם לתוך דרכי הנשימה. הניתוח נעשה בהרדמה כללית. ככה אני מקבל פציינט רגוע, בטוח מבחינה רפואית. כמה זמן נמשך הניתוח? כשעה. איך מתעוררים? עם גבס? גומרים את הניתוח על ידי כך ששמים טמפונים בתוך הנחיריים כדי לתמוך את הרקמות, הרי שברנו את העצמות. שמים פלסטר, על הפלסטר שמים תחבושת גבס, ומיד דקה אחרי הניתוח הוא מתעורר. הוא יוצא להתאוששות, הוא נמצא שם שעה, עובר לחדרי המנוחה, ואם הכל בסדר, 7-8 שעות אחרי הניתוח הוא יכול ללכת הביתה. הוא יחזור למחרת, נוציא את הטמפונים, יוכל לנשום דרך האף. אחרי שבוע נסיר את הגבס, יעבור עוד שבוע שהנפחויות והסימנים הכחולים ייעלמו, כי תהליך ההחלמה נמשך בין חצי שנה לשנה. גם כשאתה יוצא מהניתוח, אתה לא רואה את התוצאה הסופית. מאוד קשה להתרגל. ושם אתה חושב, אולי עשיתי טעות. אחרי כמה זמן הורידו לך את הגבס? אחרי שבוע. ומאוד מאוד לא נעים. לא נעים? לא. למה? הכל רך שם, וזה מאוד כואב, זה לוחץ. וכשמורידים את הגבס, את אוהבת את האף שלך? לא. זה הבעיה. התעוררתי, חשבתי שיהיה לי אף קטן, וכמו בעצם כל מי שעובר ניתוח,
חושב שזהו, אחרי הניתוח אתה קם שונה, ונורא התחרטתי. לא חשבתי באותו רגע מה יהיה הלאה, חשבתי רק על אותו רגע. וכשאתה מסתכל ואתה רואה את זה נפוח ומאוד מעוות, כי הנפיחות לא הייתה משני הצדדים באותה מידה. בצד ימין היה לי יותר נפוח, בצד שמאל פחות, אז זה נראה מאוד כזה מפחיד. אז די שמחתי על הפרופיל, כי הוא היה ישר, אבל היה לי חודשיים משבר מאוד גדול. היה לי קשה לקבל את עצמי, להסתכל במראה, לראות בן אדם שונה. וכמה זמן אחרי הניתוח את רואה שיש לך אף יפה? אחרי חודש רואים, כי כל הנפיחות הגדולה יורדת, אבל לא התרגלתי לפנים שלי במשך חודשיים. מה, היית מסתכלת במראה ונבהלת? כן. זה קשה, כאילו, אתה רגיל לפרצוף שלך, פתאום פרצוף שונה. זה לא קל. זה יהיה מוגזם לשאול אם זה שינה לך את החיים? מאוד. הביטחון שלי עלה. אני חושבת שמעבר לביטחון, הערכה עצמית שלי, לא הערכתי את עצמי פעם. אני רואה את הדברים גם עם בנים גם. אני חייבת להגיד, זה שונה. ברגע שאתה גם פתוח יותר, ורואים שאתה מרגיש טוב עם עצמך ויפה, אתה מקרין כאילו דבר שונה לגמרי. אני מרגישה כאילו אני נולדתי אימא והכל בסדר. את חושבת על עוד ניתוח פלסטיק? לא. אין שום דבר, די. נגמר אצלי הניתוחים. למידע נוסף, כנסו לאתר האינטרנט שלנו. להתראות.